שלום, אני גיא, ואני אראה לכם היום איך למצוא את החיישן שאיתו ביצעתם מדידות בעזרת הדשבורד של המדע האזרחי. נתחיל לראות קודם כל מה אנחנו רואים כשאנחנו פותחים את הדשבורד. אנחנו רואים מפה עם מדידות שבוצעו במהלך השבוע האחרון ברחבי ירושלים, ואנחנו רואים למטה לשוניות שמאפשרות לנו לראות את הנתונים שנמדדו, בין אם מדובר בנתונים מטאורולוגיים כמו טמפרטורה, או לחות יחסית, ובין אם מדובר בנתונים של זיהום אוויר, כמו כמות PM2.5, או כמות תחמוצות חנקן, וכמה לשוניות שבהם יש השוואה בנתונים שונים, כמו השוואה בין לחות לטמפרטורה. נחזור למפה. כדי למצוא את הנתונים שאנחנו מדדנו, דבר ראשון צריך לפתוח את לוח המכוונים. לוח המכוונים נמצא בצד שמאל, אם המחשב נמצא באנגלית, כמו אצלי. אם המחשב שלכם מותקן בעברית, אז לוח המכוונים יהיה בצד ימין. ננעץ את לוח המכוונים בעזרת הנעץ, כדי שהוא לא יברח לנו, ונמצא את התאריך שמעניין אותנו להסתכל עליו. יש לנו תקופות קבועות, אנחנו יכולים לבחור משהו מהשבוע האחרון או החודש האחרון, אבל אם אנחנו מדדנו עם חיישן ספציפי, נעשה את זה דרך בחירת תאריך. לדוגמה, אנחנו ביצענו מדידות בתאריך של השני למרץ. אז אני הולך אחורה בלוח שנה עד שאני מגיע למרץ, בוחר את השני למרץ, גם כתאריך התחלה וגם תאריך סיום, ועכשיו הנתונים איתנו במפה, ואני אראה כאן את הנתונים שנמדדו באותו יום. במחשב לוקח קצת זמן להגיב, תהיו בבקשה סבלנים. בינתיים אני ארד למטה בלוח המסננים, וכאשר אני רואה שהנתונים הסתיימו להיטען ואני רואה את המדידות שבוצעו באותו יום, אני הולך ומחפש בשם החיישן את החיישן שאיתו אני ביצעתי מדידות. נניח אני ביצעתי מדידות עם החיישן CS2, אז אני בוחר את החיישן הזה, ועכשיו המפה מתמקדת ומציגה מדידות שבוצעו עם החיישן הזה. אם מעניינים אותי חיישנים נוספים, אני גם יכול להוסיף אותם או לעבור ביניהם. לדוגמה, תסתכל גם על חיישן CS13, או לחלופין רק על חיישן CS13. שוב, למפה לוקח קצת זמן להגיב, תמתינו עד שהיא תגיב, כך תוכלו לראות את השינויים. במידה ואני רוצה לחזור להסתכל על כל החיישנים, אני עושה פשוט reset, המפה תחזור לתמונה הגדולה, ואני אוכל להתמקד מחדש. אבל בואו נתמקד עכשיו נניח בחיישן CS4. חיישן CS4 אסף מדידות ליד בית ספר תיכון רנה קסן. אנחנו ניתן עכשיו למדידות זמן להתאפס, אנחנו רואים את המדידות. ועכשיו אני רוצה נניח לא רק להתמקד בחיישן, אלא גם להתמקד בנתונים ספציפיים. בואו נסתכל על הנתונים של הטמפרטורה. אני רואה שהמדידות שבוצעו היו בין מדידות של 21.5 מעלות למדידות של 24.5 מעלות. מעניינות אותי רק המדידות הגבוהות. אז אני הולך להסתכל על טווח הטמפרטורה ולבחור מדידות שהיו מעל 22, אפילו 23. עכשיו, אחרי שהתמקדתי במדידות הגבוהות יותר, אני גם רוצה להתמקד עוד יותר. אני רוצה להסתכל גם על המדידות שבהן הלחות הייתה גבוהה יותר, מעל 33. אז אני הולך לטווח הלחות היחסית, ומגדיר שהמינימום לא יהיה 0, אלא יהיה 33. אם אני אחזור למפה, שימו לב שאני רואה עכשיו פחות נקודות, כי אני רואה רק את הנקודות שבעצם הטמפרטורה בהן היא מעל 23, והלחות היחסית היא מעל 33. אם אני רוצה להמשיך ולהתמקד וגם להסתכל על נתוני זיהום אוויר, לדוגמה תחמוצות חנקן, אני יכול להסתכל ולראות שהמדידות נעות בין קצת מתחת 180 לכמעט 300. אותי מעניינות רק המדידות הגבוהות יותר, אני רוצה להתמקד רק במקומות שבהם נמדדו תחמוצות חנקן מעל 250. אז אני בוחר את המדידות, ובעצם אני רואה שיש לנו שלוש נקודות כאלה, ובמפה אני אתמקד ואני גם אראה אותן. אלה הן מדידות שבהן היה לנו גם טמפרטורה יותר גבוהה, גם לחות יחסית גבוהה,
וגם תחמוצות חנקן בכמות גבוהה. אם אני רוצה עכשיו לבטל את המדידות, את המסננים שיצרתי, אני חוזר לכל אחד מהמסננים שיצרתי ומבטל אותו. תחילת טווח הטמפרטורות, אחר כך הלחות היחסית, ולבסוף, לבסוף, אני חוזר אל שם החיישן ומבטל גם אותו. זהו, אם יש לכם שאלות, מוזמנים לחזור אלינו ולשאול. יום טוב.